מה שלומך? נניח, נו. מה אני אומר תודה? כולם שאני שואל משהו לך אומרים תודה, למה תודה? לא יודע, אני שואל. לא, אני אסביר לך למה לא. למה כשאני שואל אותה מה שלומך והיא אומרת לי תודה, למה שהיא לא תגיד תודה? הסיבה פשוטה. אני שואל מה שלומך, זאת אומרת, יש לי רצון לדעת מה שלומך. עכשיו, אז מה צריך לעשות? להגיד טוב, תודה, נגיד. אבל את קודם אמרת תודה. אחר כך אמרת טוב. שימי לב. לא משנה, מה שלא אמרת, אבל אני קודם שאלתי מה שלומך, תעני למה ששאלתי. אחר כך תגידי תודה, בבקשה, לא תודה. ומה זה ישנה מה אני אגיד לך? אני אסביר לך, כי זה עניין של מיקוד, עניין של מיקוד. לאן שואל שאלה, את רוצה לענות תעני, את לא רוצה לענות על תעני, אבל אל תגיד תודה. תודה שאתה שואל, הוא לא, זה לא נושא שיחה, הוא בסך הכל שאני מה שלומך. אתה שמת לי איך הצגת את הדברים? בן אדם שואל שאלה, הוא רוצה תשובה, מי אמר לך שהוא רוצה תשובה? רוב האנשים שואלים תשובה שאלה, זה רק להזיד. לא בן אדם, אני שואל, אני רוצה תשובה למה ששאלתי. יפה, עכשיו את יודעת. בסדר, נניח, נו. טוב, תודה. טוב. מי לא קיבה? אני לא יודעת על השני. בסדר, בסדר. לא משנה, היא יש לה פטור. תכף נחיד במעצמו. כן, אוקיי, אז מה קורה? מה את רוצה, מה רציתי לשאול קודם? מה שרציתי לשאול... מה רציתי להתבונן? שאלה הקודמת שלך, מי שהעלתה שאלה לגבי בעיה שיש לה עם מישהו שלישי, עם מישהו אחר. אוקיי. ואתה בתשובה שלך, הלכת והסברת מה היא צריכה לשנות במישהו אחר. נכון. ואני שואלת אותך, למה? למה אתה לא מדבר איתה? אני חושב שלך יש בעיה. אסביר לך מה הבעיה. את לא שומעת טוב. היא לא אמרה לי יש בעיה, הבעיה לא שם, היא פה. היא אמרה הבעיה שם. היא אמרה הבעיה שם. עוד שאלתי אותה בסוף. אני שמעתי אחרת. אני שמעתי שהיא אומרת. קודם כל היא יושבת פה. דבר שני, זה גם לא משנה מה היא אומרת. יש וידאו. היא אמרה הבעיה שם. אני ניסיתי להגיד לה הבעיה לא שם, הבעיה פה. נכון. אז היא אומרת, לא, מה פתאום הבעיה פה? הבעיה שם. זה לא מנת. יש לי שאלה יותר חשובה. הגעת לאליאת, לשאול את השאלה. אז זה כל מה שמעניין אותך, אין משהו לא חשוב שמעניין אותך? וזה מה שמעניין אותך, למה היא שאלת אותי את זה, לא? זאת שאלה חשובה. יכול לעשות לך שינוי בכל החיים. זה אחרי השינוי, והוא זכה לדבר איתי. השינוי הכי גדול שיש, זה שהוא נראה לי הולך לחזור בתשובה. זה השינוי האמיתי. כן, אתה נראה כזה אותנטי. אני מסביר לך. מהלך השיחה שהיא אמרה, היא הציגה את הדברים, לי אין בעיה, אין שאלה, לא, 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 סיפורים. זה מה ששמעתי. היא אמרה, אני דואגת לו מה יהיה איתו בעתיד כשאני לא אהיה. אז הבעיה או לא, אפשר לפרש הבעיה אצלו, אפשר לפרש, תראי, אם מרביצים לך, אפשר להגיד הבעיה שמרביצים לך, אפשר להגיד הבעיה שאתה לא רוצה ושמרביצים לך, כל דבר אפשר להגיד שניים, הבעיה היא שיש שריפה, הבעיה היא שאני לא רוצה את השריפה, אפשר להגיד מה שרוצים, אפשר להגיד הבעיה שלך, אפשר להגיד הבעיה שלך. אני מדבר לך על השיטה שלך, אני לא מדבר לך על המקרה הספציפי, אני מדבר על השיטה שלך. אתה אמרת לה, בשיטה שלך, בואי נעשה... אז את מדבר באופן כללי. למה אני אברכת? אז את שואלת שאלה כללית, בלי קשר לזה שהיא שאלה. את אומרת... אני ניצלתי את זה כדוגמה. אה, שנייה, שנייה, אז לא. אז הבנתי מה את שואלת. הבנתי. מה שהבנתי בהתחלה שאת שואלת, מה שחשבתי שאת שואלת, תראה, היא אמרה שהבעיה אצלה. למה אתה אומר לה לשונות אותו? אבל זה לא מה ששאלת, את שאלת שאלה אחרת. את אמרת, היא הציגה בעיה שאנחנו יודעים שהבעיה היא אצלה. אז אם אנחנו יודעים שהבעיה היא אצלה, למה להגיד לה לשנות אותו? זאת השאלה שלך. נכון? הבנו את השאלה. מה את חושבת? תקשיבי. את יודעת שעכשיו את עשית בדיוק משהו כמוה. כי את שואלת למה אני עשיתי ככה או אחרת. אז הבעיה היא אצלך. למה את מטריד אותך? מה אני עניתי לה? אני רוצה להבין את השיטה שאתה עובד בה.
אז גם היא רוצה להבין שהוא יעשה משהו אחר. מה זה שונה? תחליטי, האם הבעיה היא בזה שהמציאות היא ככה, או בזה שאת לא רוצה שהמציאות היא ככה? אם הבעיה היא תמיד בזה שאת לא רוצה, אז מה אכפת לך מה? שאלתי מה עניתי. את צריכה בסוף לרצות את זה. מה אכפת לך? מה זה משנה לך? מה עניתי? מה אמרתי? אבל זה לא קשור לרוצה, לא רוצה, אלא מבינה, לא מבינה. זה אותו דבר. אם זה עניין פנימי, אז העניין הוא מה את רוצה. אם את רוצה את זה, זה טוב, את לא רוצה את זה, זה רע. מסכימה איתי? אז עכשיו, מה את חושבת? שהבעיה היא פנימית או חיצונית? מה את חושבת? אם את חושבת שהבעיה היא פנימית... את חושבת שהיא מתחילה, היא תמיד פנימית ומקרינה החוצה. היא גם וגם. ואיפה צריך לפתור את הפנימי או את החיצוני? פנימי. רק את הפנימי? רק פנימי ובחוצה. אז אם רק פנימי, אז אם רק פנימי, אז במקום לשאול אותי למה אמרת ככה או ככה, היית צריכה להגיד אחרת, להגיד תקשיב לי, יש לי בעיה פנימית, שמטריד אותי מה ענית, תעשה תורה, תשחרר אותי מזה שזה לא ידריד אותי. אבל את לא ניסית לפתור את הפנימי, את ניסית לפתור את החיצוני, את ניסית להבין למה הוא ענה ככה או ככה, את ניסית לשנות משהו בהבנה החיצונית שלך. למה את מנסה לשנות את החיצוני? את ניסית לשנות את החיצוני. תקשיב, תקשיב, תקשיב. תקשיב טוב. אז גם היא בחרה שלא ישעמם לה והיא רוצה לפתור... נניח. לא, מה נניח? למה נניח? אני מסביר לך ברצינות. כל בעיה, אפשר להגיד אתה הבעיה, אפשר להגיד המציאות הבעיה. אפשר להגיד בעיה שאני חולה, אפשר להגיד בעיה שאני לא רוצה את זה שאני חולה. אפשר להגיד בעיה פה, אפשר להגיד בעיה פה. עכשיו, אם אתה חושב הבעיה רק בפנים, אז מה אתה מתאמץ לשנות? תבדוק, רוצה, לא רוצה, תגרום לעצמך לרצות, סגור לזה. זאת אומרת, לא, הבעיה שם. עכשיו, מה שאלת אותי? שאלת אותי, למה כשהיא אמרה שיש לה בעיה בחוץ, למה ניסיתי לעזור ללשנות אותה בחוץ, במקום להתעקש שהיא תשנה את מה שהיא חושבת על הדבר? אבל אני מראה לך שגם את לא מאמינה שהייתי צריך להתעקש עליו בפנים. גם את חושבת שיש בעיה גם בחוץ ולא רק בפנים. איך אני מוכיח לך שאת עצמך חושבת שיש בעיה גם בעולם החיצוני ולא רק בעולם הפנימי? מעצם זה שאת מנסה להבין אותי. אבל אני לא סתרת אותך. אני חושבת שיש בעיה גם בפנים וגם בחוץ. אני חושבת הפתרון נעשה רק בפנים. למה? אולי גם בחוץ. רגע, סליחה, סליחה, הוא נעשה רק בפנים. יפה. אז את שאלת אותי, למה אמרת ככה ולא ככה? אבל זה לא הפתרון, מה אכפת לך? היית צריכה להגיד, למה אני רוצה שתגיד ככה ולא ככה? את לא הסתכלת פנימה, למה אני רוצה? אמרת, למה אתה אני את ככה ולא ככה? אם הפתרון הוא פנימי, אז תגידי, למה אני רוצה ככה ולא ככה? תפתור לי את הפנימי. נכון. אבל את עצמך משכת לחיצוני. נכון. נו, אז מה זה אומר שמה את חושבת שצריך לפתור את הפנימי או את החיצוני? אני צריכה לפתור את הפנימי, אבל עשיתי, לא נקטתי בשיטה שלי. זה אומר שאת מחליפה עמדות. כן. Okay. יפה, זה כולם ככה. עכשיו, אני שאלתי אותה מה את רוצה, את הפנימי או את החיצוני? בהתחלה ניסיתי לפתור את הפנימי. אמרה, לא רוצה את הפנימי, רוצה את החיצוני. ניסיתי לפתור את החיצוני, בסוף אמרה לי, רגע, אבל רציתי את הפנימי. זה כולם אותו דבר, זה לא חדש. זה כולם אותו דבר. אבל ראית שבדיוק פה, אם באמת היית חושבת שהבעיה היא רק בפנימי, אז לא היית אומרת אני רוצה להבין, כי להבין זה לשנות את החיצוני. את רוצה לשנות את הפנימי. רוצה לשנות, את היית צריכה לרצות לשנות את זה שאת רוצה להבין, לא להבין. להבין זה כמו, זאת אומרת, אני רוצה להבין, זה כמו אני רוצה שהוא ילך לעבוד. מה אכפת לך להבין? שהוא ימשיך לעשות מה שהוא רוצה, ואת תשני את איך שאת מבינה, נו, עכשיו מה, לא שמת לב לזה? היא נראה לי רוצה... תסתכל עליה רגע. לא, אני רוצה לדבר איתך עליה. אבל תסתכל עליה. האם נראה לך שכל בעיה נפתרה באופן פנימי? כן. כלומר, את עקרונית נגיד חיצוניות, יש לך כאילו... אבל הראיתי לה שהיא לא נצמדת לזה, היא יכולה להגיד שהיא רוצה, היא לא חיה ככה. אז זאת העמדה שלה. תקשיבי, כשאת רעבה, את הולכת לאכול? כן. למה? הבעיה היא פנימית, נכון? אם את רוצה את הרעב או לא, נכון? אז למה ללכת לאכול? אני בבית את המוח. מה אתה יודע? את הולכת לאכול? את הולכת לאכול? אני שואלת תקשיב, אני עושה חלוקה. לא, אני לא שואל, אני אומר אמירה. אני מוכיח לך שאת לא חושבת שהבעיה היא רק פנימית. הבנתי, יופי, עושה חלוקה. חלוקה, כן, מה החלוקה? לא, אתה משנה את מה שאני אומרת לך. לפי דעת, אם זה בעיה פיזית. ואיפה פותרים אותה? בפנים. רק בפנים? רק בפנים. אז למה ללכת לאכול? אז למה ללכת לאכול?
אם פותרים את הבעיה של הרעב רק בפנים, אז לכי עם עצמך, אני רוצה את הרעב, אני רוצה את הרעב. למה את הולכת לאכול? למה להתייחס לרעב כאל בעיה? זה לא בעיה. אז למה את הולכת לאכול? אז למה אתה... נכון, גם אני חושב שהוא טוב והוא לא בעיה, אז למה ללכת לאכול? זה בדיוק מה שאני שואל, אם הוא טוב והוא לא בעיה, למה ללכת לאכול? אז כל מה שאמרה, ללכת מה שהיא אמרה, החזרתי את זה אליה. כן, אז למה באמת ללכת לאכול? אה? את לא מרוכזת. איך אני יכולה? את משעשעתי. גם אני משעשעת עצמי, בכל זאת אני מרוכז. אתה תקשיבי, אני אשאל עוד פעם. אם זה לא בעיה, אני שואל שאלה, מה את חושבת? מה את חושבת? שלאכול זה שרעב זה בעיה או לא בעיה? מה את חושבת? גם וגם. מחר, מחר. נו? גם וגם. אוקיי, אוקיי. מה יותר? אל בבית המוח. עכשיו יש לי שאלה. קודם כל, אני שואלת במילים שלך, אז אם אני מבלבלת המוח, כל אותם מבלבלת המוח, כל אותם איתם. אל בבית המוח כמוני. מבלבלת המוח כמו שלך. אוקיי, תקשיבי, המוח שלי כבר מבולבל. אל תבלבלי אותו עד יותר. תקשיבי, תעשי טוב, אני שואל אותך, כי אני רוצה תשובות אחרות, לא את מה שאני יודע. אז אל תתני לי את התשובות שלי, כי אני כבר יודע אותן. טוב, תקשיבי. תקשיבי, מתי אכלת לאחרונה? יפה, מתי את הולכת לאכול פעם הבאה? עוד רבע שעה. בואי תדמייני שאת בעוד רבע שעה. עכשיו, את קמה לאכול? את קמה? למה לקום לאכול? למה לאכול? מה? חש החופן. אז מה אם את חש הרעב? זה בעיה שיש רעב? לא, לא בכלל, זה לא מציין שיש בעיה. אז מה זה מציין? שאין משהו. שיש רעב, זה לא בעיה, אבל יש רעב. אוקיי, ולמה לאכול? אוקיי, הבנתי, נכון, זה לא בעיה, רק רעב. אז למה ללכת לאכול? כאילו, מילה בעיה היא לא רוצה. אבל כשאני אומר למה ללכת לאכול, היא בסוף תצטרך לקרוא לי, בסוף תצטרך להוציא איזה מילה בעייתית. היא רק לא, היא עדיין לא... ואז אני אחזיר לה, ואז אני אחזיר לה את המילה שהיא תכף תגיד. וחוסר זה בעיה? לא תמיד. עוד רבע שעה, תמיד, לא תמיד. רבע שעה, את רעבה, זה בעיה? חוסר, מבלבל אותך. עוד רבע שעה. כן. כשאת רעבה, את הולכת לאכול? נניח, כן. מה נניח? את לא יודעת אם את הולכת לאכול? או שכן, או שלא. אוקיי, אוקיי. נניח שלא תלכי לאכול עוד רבע שעה. נניח שלא תלכי, תגידי, זה לא בעיה שאני רעבה. אוקיי, ב-36 שעות הקרובות, תלכי לאכול מתישהו? אני אלך לאכול. נניח או תלכי לאכול? אני אלך לאכול. למה? כי הרעב יגבור עלייך. הרעב יגבור עלייך? את, תלכי לאכול. אני. את, לא הוא יגבור, את. אני אלך לאכול. למה לא תלכת לאכול? כדי לספק את התחושה של הרעב. את עובדת בלספק תחושות? כן. איזה תחושות את מספקת? לא הבנתי, מה? לא הבנתי, כי את תרגישי רעב ו... כשאני מרגישה חוסרים, אני עובדת לספק אותם. למה צריכה לספק את החוסרים האלה? זה לא להרגיש חוסר. למה לא להרגיש חוסר? כי צריך חוסר. כן. בתנאים מסוימים, מתפרש כבר. אוקיי, רגע. הנה, עכשיו לא מתוך רעב. משוח שיאמון. הוא אוכל סתם, מתוך שיאמון. רגע, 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 רגע. אז את הולכת לאכול, כי... למה אתם לי על הגיסים? אז למה את הולכת לאכול? כי? בתרומה הספציפית? כן. לפעמים יש שיעמום, לפעמים... לא שיעמום, עכשיו. האב? בפעם הבאה שתהיי רעבה ותהיי חייבת לאכול. אין לא להיות רעבה. אז מה אם את רעבה? אז לא טוב לי להיות רעבה. אז תפתרי את זה מבפנים. אז תפתרי את זה שלא טוב לך להיות רעבה. למה לך לשנות את המציאות החיצונית אם את רעבה וסבעה? הפתרון הוא רק פנימי, נכון? אם הוא רק פנימי, אז למה את משנה את החיצוני רעבה סבעה? תשני את הפנימי של רוצה להיות רעבה. אני לא מסוגלת לשנות סליחה, את סליחה. הצרכים הפיזיים אבל... לעבודה בפנים רעבה. אני אסביר לך, אבל אין בעיה בצרכים הפיזיים. זה שאת רעבה זאת לא הבעיה. הבעיה, את אומרת, אני רעבה, הבעיה היא שם, בחוץ. לא, לא, הבעיה היא לא שאת רעבה, היא לא שם. היא פה, שאני לא רוצה את זה שאני רעבה. הבעיה היא לא בגוף. הבעיה היא פה, שאני לא רוצה את זה ששם הוא רעב. נכון? אז אם את חושבת שהפתרון הוא רק פנימי, אז כשאת רעבה, אל תגרמי לגוף להיות שבע. תגרמי לעצמך לרצות את זה שאת רעבה. מה אוקיי? הטיפוס שאוהב להאשים אחרים. איך שאת מתחילה להיות רעבה? מתחילה להרגיש רע? את אומרת, מה פתאום? אני לא בסדר שאני מרגישה רע?
הגוף לא בסדר שהוא מרגיש רע, אפשר לשלח אותו לטיפול שילך לאכול. רגע, רגע, מה את רוצה מהגוף? הוא רוצה להיות רעב, מה את נלחמת בו? הוא טוב לו שהוא רעב, מה את נלחמת בו? את תשני את המחשבה שלך על הגוף שאומרת לך שלהיות רעב זה רע. למה את אומרת הבעיה היא שם, בגוף? תגיד הבעיה היא פה, בראש. אוקיי, ואם נמשיך את הקו מחשבה הזה, והבעיה היא בראש, הרי באיזשהו... הבעיה היא בזה שאת לא רוצה את זה שאת רעבה, או בזה שאת רעבה? איפה הבעיה? בזה שאני לא רוצה... שאני לא רוצה... עכשיו, את יכולה להגיד גם וגם. ללכת לאכול בגלל שאני רעבה. עוד פעם, תקשיבי, יש רעב? כן. את הולכת לאכול? כן. זאת אומרת שאת חושבת שזה לא טוב שאת רעבה. כן. עכשיו, מה לא טוב? שאת רעבה או שאת לא רוצה את זה שאת רעבה? איפה הבעיה? שם, שאת רעבה, או שאת לא רוצה את זה שאת רעבה? יפה. עכשיו, את אמרת שאת הבעיות פותרים רק בפנים. כן. אז למה את הולכת לאכול? אז אני מסבירה לך שאני לא יודעת לפתור את זה בפנים. את הצורך הפיזי הזה. מה זאת אומרת? את לא צריכה לפתור שום צורך פיזי. תתחיל לקחת אחריות. אל תגיד, אני לא יודעת לפתור בפנים את הבעיות שלו. תפסיקי כבר לגלגל אחריות עליו. אני לא יודעת לפתור את הבעיות שלו, הבעיות לא יצאו, הבעיות אצלך. בסדר, אני לא יודעת לפתור את הבעיות שלו. לא, את שמת לב, כי את תחייבת. אני לא יודעת לפתור את הבעיות הפיזיות, פיזיות זה כאילו שם, אני לא יכולה לפתור בפנים את הבעיות שבחוץ. דרך אגב, אתם מדברים על רעב, ואני עוד לא הבנתי משפחם, מה זה בכלל רעב? מה זה נקרא רעב? כל דבר שאתה חושב שלא טוב במציאות, שאתה חושב שה... שהיא חושבת שהבן שלה לא עובד וזה בעיה, עכשיו השאלה היא את מי צריכה לשנות, את עצמה או אותו? אנחנו נראים שהבן שלך לא עובד, את מי צריך לשנות אותו או אותה? זה בדיוק אותו מסע שיחה. כן, כן, רעב, כל צורך, כל צורך, לא משנה, רעב, לא, ברעב אנשים בטוח אוכלים. אוקיי. אז אני... זה כמו שהיא תגיד לי, אני לא יכולה לשנות בפנים את זה שהוא לא עובד. מה היית אומרת? אבל את לא צריכה לשנות את זה שהוא לא עובד, את צריכה לשנות את זה שאת לא רוצה את זה שהוא לא עובד. אז מה את אומרת? אני לא יכולה לשנות בתוכי את זה שהגוף שלי רעב. אבל את צריכה לשנות את זה שהוא רעב, את צריכה לשנות את זה שאת לא רוצה את זה שהוא רעב. אוקיי. לא אותו דבר. אוקיי. נו. אז? אם שיניתי את זה, אז אני רוצה... מה שינית? את החשיבה הזאת שלי. תקשיבי, את אמרת שמבחינתך הבעיה קיימת גם וגם, אבל הפתרון רק בפנים. נכון. אז אם רק בפנים, למה את הולכת לשנות בחוץ? למה את הולכת לאכול? כי לא עבדת לי. אוקיי, אז את לא הולכת יותר לאכול. אז זה הבעיה שלי, לא מצליחה להגיע להמשך של... את אמרת שמבחינתך פותרים את הבעיות רק בפנים. נכון. האם את מיישמת את מה שאת אמרת עכשיו? כרגע לא, בגלל ש... הבנתי, אם את לא מיישמת את מה שאמרת, זאת אומרת שאת לא באמת חושבת שזה רק בפנים, אז בכל מקרה אל תבואי לאחרים בתלונות למה הם לא מיישמים. את לא מיישמת את זה, מה את רוצה? את עצמך מזגזגת. ברור, בחורה מודעות פנימית, אל תאשים אחרים, הבעיה רק בתוכך. אבל שהיא רעבה, ישר הולכת לאכול, הבעיה בתוכך, למה את הולכת לאכול? יש שרפה בבית, למה את מחבאת האש? הבעיה בתוכך, תרצי את זה. למה את סופכת? למה את משנה את החיצוני? אז תחליטי. אז מה את עושה, את מבינה? זה כאילו, אני לא מגלגל את אחריות על אחרים, אני לוקחת אחריות, אני צריכה להשתנות. אוקיי, ראית... הרכב שלך נמצא פה. זאת אומרת, אני רוצה שהוא יהיה שם. למה את רוצה שהוא יהיה שם? תשני את זה שאת רוצה שהוא יהיה שם. למה את מעבירה את הגוף מפה לשם? שהרצון שלך שרוצה להיות שם, שירצה להיות פה. הבנת? מה הבנת? הבנתי שלא עמדתי מאחורי מה שאמרתי. פשוט לא עומדת, את לא עומדת אף פעם. האם את מבינה ש... אני אסביר לך מה אני לא נותן לך לדבר. אני אסביר באופן ספציפי. אני רוצה שתביני שאפילו כשאת מדברת איתי את לא עומדת בחוק הזה. למה את מדברת איתי? כי את רוצה שאני אבין אותך. אז אל תגרימי לי להבין אותך, תשני את הרצון שלך שאני אבין אותך. אפילו עכשיו שאת מדברת איתי, את מנסה לשנות את המציאות שבחוץ. זאת אומרת, לא, הוא חושב ככה, אני אגיד לו ככה. אבל למה את משנה אותה בחוץ? מה אכפת לך שאני לא אבין אותך? תרצי את זה שאני לא מבין אותך. אפילו שאת מדברת איתי, את מפרה את החוק שאומר שצריך לשנות רק בפנים. כי אם צריך לשנות רק בפנים, בשביל מה לדבר? אפילו שאת עושה כן כן עם הראש. אני אגיד לך יותר מזה. אפילו כשאת מנסה להבין אותי, את לא מיישמת את החוק הזה. כשאת מנסה להבין אותי, את מנסה לשנות משהו חיצוני. את מנסה לשנות את ההבנה שלך.
את לא צריכה לשנות את ההבנה שלך, את צריכה לשנות את זה שאת לא רוצה שאת מבינה. אפילו כשאת מנסה להבין אותי, זה שינוי חיצוני. כי הבעיה היא לא בזה שאת לא מבינה אותי, הבעיה בזה שאת לא רוצה את זה שאת לא מבינה אותי. זאת אומרת, אפילו שאת מנסה להבין משהו, זה גם כן לשנות חיצוני. לא זה שאתה לא מבין זה הבעיה, הבעיה שאתה לא רוצה זה שאתה לא מבין. הבנת? לכן, לא משנה מה את עושה, את מנסה לשנות משהו. וזה בדיוק תלות, אתה מגלה שזה... אני פשוט לא פה, אני רק שואל, בן אדם אמר, למה אתה משנה את החיצוני? צריך רק פנימי. אז למה אתה שואל? משנה את הפנימי בתוכך. מתי צריך פנימי? מתי צריך פנימי? מי אמר שצריך פנימי? אולי לא צריך. אני לא יודעת, יש מלא תיאוריות שאומרות כאילו מה ש... לא משנה, איזה תיאוריה שאת רוצה. מה שרוצים, מי שאומר לך לא מקיים את מה שהוא אומר. לא משנה מה הוא אומר בכלל. מי שאומר לך צריך רק פנימי, את יכולה להראות לו, תשאלי אותו, למה את הולך לאכול? כמו שהבחוץ, השתקפות של הפנימי... לא, לא, הפנימי זה השתקפות של הבחוץ. הבנת אותי? אוקיי, טוב מאוד, זה מה שרציתי שתגידי. אוקיי, לא, כי אם היא הייתה בנטיפה שהבינה אותי, אז הייתי כבר מפחד שאולי לא תגיע פעם רעה. עכשיו שאת אומרת, לא הבנתי אותך, עכשיו אני רגוע, עכשיו אפשר לסיים,